היי, שלום. שמי יסמין ואני היום אלמד איך ליצור מנדלה, מנדלה שנקראת פרח החיים. זו מנדלה מיוחדת שמסמלת את ראשית הבריאה, ראשית החיים, והיא בעצם מחברת לחיות שבתוכנו, לכוחות החיים שבתוכנו. לשם כך אנחנו צריכים עיפרון, דף חלק ומכסה של קוטג'. במכסה של הקוטג' אני ממליצה לסמן את נקודת המרכז, כי זה יעזור לנו להמשך. אנחנו ממקמים את המכסה במרכז הדף ומקיפים עם עיפרון את המכסה כדי ליצור את העיגול הראשון, את העיגול הפנימי של המנדלה. בתוך העיגול אנחנו נסמן את נקודת המרכז, ועכשיו אנחנו ניצור עוד 6 עיגולים בגודל הזה, מסביב לעיגול הזה. לא מסביב, אני אראה תוך כדי הסרטון. אנחנו נניח את הדופן של המכסה ממש על הנקודה המרכזית של העיגול, בצורה כזאת שהנקודה הזאת גם נוגעת בדופן של המעגל התחתון, ואנחנו נקיף בעיגול. את נקודות החיבור אני מסמנת, נקודות החיבור שנוצרו בין שני העיגולים. ועכשיו אנחנו נלך לנקודת חיבור אחת ונניח את הנקודה המרכזית של המכסה מעליה, ונקיף בעיגול. נוצר כאן עוד חיבור ואנחנו מסמנים אותו ומניחים את המכסה, את הנקודה המרכזית של המכסה מעל אותו חיבור ומקיפים בעיגול. נוצרה כאן עוד נקודת חיבור, מסמנת, מניחה את המכסה כשהנקודה של המכסה מעל אותה נקודה שמתחת ומקיפה. עוד נקודת חיבור, נשארו לי עוד 2 אחרונות. בעצם אנחנו יצרנו כאן, בסך הכל אנחנו ניצור 7 עיגולים, כולל העיגול הראשון. והנקודה האחרונה כאן. ונוצרה לנו מנדלת פרח החיים. מכאן אפשר לקחת את זה להרבה מקומות. אפשר להשאיר את זה עם 2 צבעים, שחור לבן. אפשר לצבוע בפנים עם כל מיני צבעים, עם טושים, עם עפרונות צבעוניים, צבעי פסטל, מה שיש לכם, מה שאתם אוהבים לעבוד איתו. אפשר גם, אם יש לכם זמן או דפים יותר גדולים, לעשות את אותה שיטה, וגם פה בקווי החיבור האלה, בנקודות החיבור האלה, לעשות עוד עיגולים, ואז תצא לכם מנדלה עוד יותר גדולה. בתוך הצורה המוגדרת הזאת, עכשיו אנחנו יכולים לבטא את היצירתיות שלנו, לעשות את זה איך שבא לנו. אני ממליצה להתחיל מהאמצע ולהמשיך לצדדים, להתרחב. אפשר להתחיל מלצבוע את הפרחים הקטנים, אפשר להתחיל מלצבוע את הפרחים הגדולים שנוצרו במנדלה. אפשר להוסיף פרטים נוספים למנדלה הזאת, למשל אם אני מחליטה להתמקד בפרח הקטן ואני רוצה שבעלי הכותרת החיצוניים שלו תהיה לי איזה דוגמה אחרת, דוגמה קווית אחרת, אז אני יכולה ליצור אותה. מה שחשוב זה שאם אני מחליטה על דוגמה אחרת, אז שזה יהיה באופן חזרתי, שזה יהיה לשמור על הסימטריה במנדלה.
אבל גם לא חייב, כי המטרה היא בעצם תרגיל של רוגע, תרגיל שהוא בשביל עצמכם. ועוד משהו שרציתי להמליץ זה על אופן הצביעה של הפרחים. זה יכול להיות צביעה שהיא חד-ממדית, וזה גם יכולה להיות צביעה שיוצרת איזשהו עומק. אני אוהבת לצבוע את העלי כותרת של הפרח בצדדים שלו בצבע יותר כהה, ובמרכז בצבע יותר בהיר. אז אם אין לי נגיד כמה צבעים, אז אני יכולה במרכז להשתמש בעיפרון בצורה יותר עדינה ורכה, ואז יצא לי צבע יותר בהיר, ובצדדים יותר כהה, כי אני מפעילה יותר כוח עם העיפרון, ואחר כך ליצור איזשהו טשטוש ביניהם, ואז זה יוצר לי כזה גם עומק, וזה לא חד-מימדי. אני אראה עכשיו איך זה נראה כשצובעים את הכל. בעצם מה שמיוחד ביצירה של מנדלה זה שהיא גורמת לנו מאוד להתחבר לנשימה ולבסט את הנשימה שלנו. היא בעצם מאוד מרגיעה, העשייה של המנדלה, הצביעה, היצירה שלה גורמת לנו לאיזושהי רגיעה פנימית, להתבוננות פנימה. בעצם ביצירה של המנדלה אנחנו משתמשים בשתי העונות של המוח שלנו. גם בעונה הימנית, שהיא יותר אחראית על היצירה והרגשות, וגם בעונה השמאלית שהיא יותר לוגית, טכנית. בעצם במנדלה גם יצרנו אותה בשיטה שהיא של שיטה מדויקת, שהיא ככה מאוד מבנית. אז גם השתמשנו בצד השמאלי, וגם אנחנו עכשיו בתוך המבנה המסודר הזה, אנחנו מפעילים את היצירתיות שלנו, וזה בעצם שימוש בעונה הימנית. החיבור בשימוש בין שתי העונות בעצם יוצר איזשהו רוגע ושקט פנימי, ויוצר איזון. אז אני אשאיר את זה ככה, כי אני רוצה שכל אחד ייקח את זה למקום שלו, לאיך שהוא רוצה לפתח את זה. ואנחנו נסיים עכשיו.